נכבדה. העולם היום, בין היתר, נהיה עם הסיפורים האלה. שר החוץ לפיד הגיע היום לאנקרה לפגישה עם עמיתו הטורקי, זאת בזמן שהבוקר חושפים כוחות המודיעין של טורקיה, שלאחרונה סוכלה תוכנית איראנית לחטוף באיסטנבול אזרחים ישראלים, ביניהם שגריר ישראלי לשעבר עם אשתו. במסגרת הסיכול נעצרו 8 פעילים איראנים על אדמת טורקיה. זה קורה באיים המלדיביים, תראו את התמונות האלה. שם הולכת ונבנית עיר חדשה, עיר צפה, כולה בנויה על המים, זה גם לא המקרה היחיד. האם ערים צפות הן הפתרון לערי החוף ולאיים בעולם שנמצאים בסכנת היעלמות בעקבות משבר האקלים ועליית מפלס האוקיינוסים? וגם, זאת כבר תופעה הולכת ומתרחבת. שפים מפורסמים בצרפת נוטשים את הבירה פריז ועוברים לגור בכפר, בטבע, קרוב לגידולים שהופכים לחומרי הגלם במטבח. השף ברק יחזקאלי, שבעצמו עומד לעזוב את תל אביב לגליל, יהיה איתנו ויסביר למה הקרבה לאדמה נחוצה כל כך עבור השף כדי להצליח לבשל את המנות הטובות ביותר בעולם. שלום לכם, הניסיון של נשיא טורקיה ארדואן להתקרב לישראל בשנה החולפת הצטלב לאחרונה עם הניסיון של איראן להוציא לפועל פיגוע נגד אזרחים ישראלים באיסטנבול, מה שהביא גם לשיתוף פעולה ישראלי-טורקי במאמץ לסכל את הפעולות האיראניות. על רקע האירועים הללו והצטלבותם, הגיע היום שר החוץ לפיד לאנקרה לפגישה עם מקבילו הטורקי. בסיומה דיבר לפיד בעיקר על האיום האיראני שמטריד עכשיו את שתי המדינות. הנה. Just today it was published, the Turkish intelligence recently foiled an Iranian plot in Istanbul. And these efforts are ongoing. We are full of appreciation for the Turkish government for this professional and coordinated activity. Iran is behind these attempted terrorist attacks. The intelligence leaves no doubt about it. עמיחי שטיין, שלום. שלום. מה אנחנו יודעים על אותו פיגוע שפרטיו נחשפים היום, כשידענו כבר שהיה סיכול, שנעצרו איראנים על אדמתה של טורקיה, במה מחדש הדיווח הבוקר? אז היום אנחנו מקבלים בעיקר פרטים, אפשר להגיד, טכניים על החוליה הזאת. דוגמה שהיא מנתה 8 אנשים, ביניהם 5 איראנים ושותפים טורקים שתכננו את הפיגועים הללו. אנחנו יודעים שהם הסתתרו בבית מלון בטורקיה ובאיסטנבול ובעוד 3 בתים שנזכרו לצורך העניין. ואנחנו יודעים, וזו הנקודה אולי הכי חשובה, שלמעשה כשהטורקים עוצרים אותם, כבר היה להם נשק ותחמושת ביד. כלומר, זה לא היה רק תצפית על ישראלים פוטנציאליים, אלא היה להם כבר את היכולת לבצע את הפיגוע עצמו בשטח, וזה מה שהטורקים עוצרים רגע לפני שהוא קורה. תכף נראה את דבריו של שר החוץ צ'אווושאולו, אבל המפגש הזה הוא מפגש שעיקרו או מרכזו, הסיבה המרכזית אליו, היא אפשרת היחסים בין המדינות ורצון לקדם את היחסים, ואז נכנס אירוע איראן שכמובן טען אותו בתוכן נוסף, או ההפך. בסופו של דבר, לפיד נוסע לשם כדי להדק את התיאום בעניין הסיכול מול הפעולות של איראן, ועל הדרך גם מדברים על נורמליזציה? האירוע עצמו קודם כל נועד להוקיר תודה לטורקים. זה הטקס עצמו שראינו היום. כלומר, לפיד לא היה בא, לולא זה היה מאוד חשוב לטורקים, שישראל תוקיר תודה לטורקים, ככה בצורה פומבית, שר החוץ באנקרה, אנחנו רואים את שר החוץ צ'אווושאולו מדבר על ההכנות הראשוניות להחזיר שגרירים למדינות, בחודש הבא כבר יהיה שיח ראשוני על קווי תעופה של ישראל לטורקיה, אבל צריך לומר, האיום בעצם המשותף של השניים שאנחנו רואים עומדים שם, היא כרגע איראן. זה האויב המשותף, ובוא נשמע דברים שאומר בהקשר זה שר החוץ הטורקי, להזכיר אגב את המילה איראן. איראן ülkemizde yaşanmasına hiçbir şekilde izin veremeyiz. Ülkemiz içinde bu tür hesaplaşmalara da izin vermeyiz. Terör saldırılarına da izin vermemiz mümkün değil. Bu konuda gerekli mesajlar da verilmiştir. Diğer taraftan elbette İsrail meselesi, Filistin, İsrail ve Filistin meselesi. העברנו את המסר לטרוריסטים, השאלה אם הוא העביר את המסר לאיראנים. איראן וטורקיה, שתיהן מתחרות מאוד גדולות על ההגמוניה במזרח התיכון, יריבים ערים, לפעמים ידעו לשתף פעולה. מה אנחנו יודעים על היחס הטורקי לאיראן בעקבות האירועים הללו? אז גורמים טורקים אומרים לי היום שהשפל
ביחסי איראן וטורקיה, זה שפל של כל הזמנים, כלומר לא היה משבר כזה בין שתי המדינות. אז נכון שהסוגיה של סוריה ועיראק זה נקודת מחלוקת ביניהם, אבל ההתקרבות של טורקיה לישראל הייתה נקודת שבר מאוד רצינית. אגב, כשישראל הלכה על המהלך הזה מלכתחילה של התקרבות לטורקיה, בישראל זיהו את השבר הראשוני הזה, ואמרו יש לנו פה הזדמנות לקחת את טורקיה מאיראן, ובאמת מערכת היחסים עכשיו נמצאת בשפל של כל הזמנים. אנחנו רואים בפעם השנייה בתוך שבועיים ביטול ביקור מתוכנן של שר החוץ האיראני באנקרה, הוא היה אמור להגיע בשני הבא, זה יבוטל. לפני שבועיים הוא היה אמור להגיע, גם זה בוטל. והמשבר בין שתי המדינות מאוד גדול. תוסיף לזה כמובן את העובדה שהאיראנים עכשיו ניצלו את טורקיה למעשה לצורך הנקמה שלהם, ותגלה שהיחסים בין שתי המדינות ממש נמצאים במצב רע. על רקע כשישראל למעשה באמצע בפעם הזאת. עמיחי, תודה. שלום מיכל. שלום אוהב. אוקראינה, ולודמיר זלנסקי, כן. הנשיא די ככה שזוכה לאהדה ברחבי העולם. כן. לא דיבר עד היום מעבר לאותו נאום לפרלמנט הישראלי בכנסת, לא בראיון עיתונאי, היום הוא מדבר לסטודנטים של האוניברסיטה העברית. נכון, היום הוא מגיע בעצם לשאת דברים בפני סטודנטים של האוניברסיטה העברית וחברי הצוות שם בצורה ככה לא מתווכת, במשך חצי שעה גם עונה שם לשאלות של סטודנטים, וחוזר פחות או יותר על אותם מסרים ששמענו ממנו מתחילת המלחמה. מדבר על התודה שהוא מוכיר לעם בישראל, על הסיוע שלו, וגם ביקורת על הממשלה. בוא נשמע את הדברים. Я звичайно вдячний народу Ізраїля. Я вдячний вам. За щиру емоційну підтримку України, за підтримку українців. Я вдячний за всі українські прапори, які з'явились на ваших вулицях. Ми все це бачимо, ми все це високо цінуємо, за всі ті слова, які прозвучали на нашу підтримку у вашому суспільстві. Я вдячний вашому великому народу. Але ми хотіли би підтримки від вашої влади. מחוקם לכאורה. תגידי, הוא מפרט מה הוא רוצה? מה הוא רוצה שניתן לו? מה זה שניתן לו? כיפת ברזל שתוריד מטוסים רוסיים? תראה, הוא מדבר על זה שישראל לא הצטרפה לעיצומים הבינלאומיים על רוסיה. הוא כן מודה על הסיוע בתרופות. שוב, הוא אומר שזה לא מספיק. הוא ככה רומז על נשק שישראל יכולה אולי לשלוח. הוא מדבר על דוגמאות אחרות ממדינות בעולם ששלחו, שכן השקיעו תקציבים מתקציב ההגנה שלהם כדי לסייע לאוקראינה. הוא בסופו של דבר אומר, זה לא מספיק. הוא גם חוזר קצת על אותה תבנית שראינו אותו כשהוא מדבר בפני פרלמנטים בעולם, על להזכיר את ההיסטוריה המשותפת. כן. בוא נראה את הדברים שהוא אמר. Шановні студенти, шановні викладачі, шановні присутні, від тієї будівлі, де зараз знаходжуся я, ви прийдете на вулицю, де був будинок родини Голди Меїр, однієї з найвідоміших великих у світі ізраїльтян. Київ, як і багато інших міст і громад України, наповнені такими місцями, місцями пам'яті. І для українського, і для єврейського народу. Місцями, які поєднують нас з вами. І це не просто історично. Кодем кол, роїм по типа нестіга מהדברים שהוא אמר בכנסת, שעוררו זעם עליו, שהוא אמר, האוקראינים הצילו יהודים, ואנחנו... כן, כשר את השואה, פה הוא הולך לדמויות כמו גולדה מאיר, כמו שלום הלחם, יותר מדבר... הוא ספג הרבה מאוד אש. נכון. אולי זה הסיבה שהוא לא רוצה לדבר בראיון עיתונאי? לא שאנחנו מנסים לקדם את האינטרסים שלנו, רבותיי. חילה, אבל אם הוא רוצה לבוא לאכסניה שלנו. לא, אבל למה לא לדבר, מה שנקרא, אל כל עם ישראל בראיון, בערוץ טלוויזיה כזה או אחר? למה הוא הולך לדבר עם סטודנטים על האוניברסיטה העברית? תראה, לכאורה יש פה איזשהו נאום בעצם שהוא לא מטווח, הוא יכול לדבר, הוא גם מסביר את זה בנאום שלו, הוא אומר, היו לי הרבה מאוד פניות מעיתונאים ישראלים, סירבתי לכולן, כי אני לא מוצא תשובה לשאלה. אני לא יודע איך לענות על השאלה, איך ישראל בעצם עוזרת לקייב, וזה הפורמט שאני מעדיף. זה פורמט קצת יותר, שאני יכול יותר לפרט, אני יכול יותר להסביר ככה. זה ההסבר שלו. נאמר שמול עיתונאים קצת יותר קשה מאשר מול סטודנטים, שאגב הציגו לו כמה שאלות, לא יותר מדי, הוא גם לא נראה מאוד נרעש מהשאלות הללו. יש פה, בסופו של דבר, תראה, זלנסקי מנסה לשמור על המלחמה הזאת בראש סדר העדיפויות, בראש הכותרות, כמה שאפשר. אני חושבת שבמקרה הזה, אולי הוא פשוט מנסה להגיע ישירות לציבור ופחות לפוליטיקאים. אוקיי. מיכל, תודה רבה. תודה. זלנסקי באוניברסיטה העברית. אנחנו עושים עכשיו הפסקה קצרצרה, אחת ויחידה 3 דקות, ואנחנו חוזרים, נשארו איתם.
התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. גם לי מגיע שמיכת פור חמה של פריד. חמה חמה. פריד לשינה טובה. משפצים את הבית? DCT מלא אדומים. 200 מותגים לעיצוב הבית במקום אחד. סטאר 9, בעל תאורת לד 40 ואט. סטאר, זה נאי. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. גם לי מגיע שמיכת פור חמה של פריד. חמה חמה. פריד לשינה טובה. משפצים את הבית? DCT מלא אדומים. 200 מותגים לעיצוב הבית במקום אחד. סטאר 9, בעל תאורת לד 40 ואט. סטאר, זה נעים. על בי השמירה של הדמוקרטיה, על פודל. מנאייק, עונה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. איזיק הברזיל. הפסקתי להאמין בדרך של הפשע. לפשע לחזור אין סיכוי שאני אחזור, זה לא משנה באיזה צורה. יצחק הברזיל, ראש ארגון הפשע הגדול בישראל. אני יודעים שאני חף מפשע, ואני לך בעיות. לפעמים זה מספיק שבן אדם יודע יותר מדי בשביל לא להישאר בעולם הזה. תיק 512, סדרה בשלושה חלקים, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. הזדמנות לחיות בקהילה משמעותית. מהפכה. עושים בבית מהפכה של שמחה. דן דיזיין סנטר. בגיל שלנו, חופש ועצמאות זה עושר. קלואית אפיקים, כוכבי 99-01. פספורט קארד, no matter what. קנה על הגג, בהפקה מרהיבה בהיכל התרבות תל אביב ובתיאטרון הצפון. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. בגיל שלנו, חופש ועצמאות זה עושר. קלואית אפיקים, כוכבי 99-01. במטבח שלי, מוצרי החשמל של הקיצ'ן. אוהב איכות? אוהב ציון! אקסל שולטת? אקסל? אז בטח, עם התורים, עם הנוסחאות, עם ה... לא. עדיין לא. מאות קורסים מחכים לכם חינם בקמפוס IL, אתר הלמידה הלאומי של ישראל. חזרנו, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על סכנת היעלמותן של איים וערי החוף בעקבות עליית מפלס פני הים. שלום יואב זהבי. איך? כל מיני פתרונות יש, ואתה מספר לנו על פתרון שכבר קורה מור וגידים באים המלדיבים. תראה את היופי הזה, אומנם מה שתראה עכשיו זו הדמיה, אבל הדבר הזה עומד להפוך בשנים הקרובות למציאות מואב. זו עיר צפה על פני המים, והיא תוכל להכלס עד 20,000 בני אדם. זה אמור לקרות ב-2027, אבל היא נבנית כבר עכשיו. יהיו בעיר הזאת שבאים המלדיבים חנויות, בתים פרטיים, כיכרות שאפשר להתכנס בהם ולשבת ולשוחח אם תרצה. כן, יש כיכרות, כי זה נראה כמו כזה שרשרת של, כמו כוורת של מזח, מזח, מזח. אבל יש גם כיכרות בתוך, אתה רואה באמצע שלו. אוי, זה יופי. עכשיו, מה שאתה רואה מסביב, אלה בעצם שוניות טבעיות שמהוות איזשהו מחסום מפני הגלים, כלומר שעובר גלים טבעי, ככה שהגלים לא אמורים לתקוף באופן חריף את העיר הזאת. ואת הבתים האלה, אם אתה טועה, בונים אותם על פלטפורמות של בטון, והבנייה של הבתים עצמם היא בנייה מודולרית, כלומר מכינים את החלקים מחוץ לעיר הזאת, על הקרקע, על האיים המדליבים עצמם, ואז מביאים את זה לשם ומרכיבים את הבתים. כאמור, עד 20,000 בני אדם יוכלו לחיות שם. זאת אומרת, אנחנו, מי שילך שם ילך על בטון, זה לא, זה לא, כן, זה כן, לא כן.
סירת צפה בצורה של בית. לא, לא רק שזו סירת צפה, גם יש מנגנון שאמור לגרום לכך שאתה לא ממש תרגיש גם את התנודות של הגלים, ואם תרגיש את זה, זה יהיה משהו מאוד קטן ומינורי. וזה קורה במלדיבים, מכיוון שמלדיבים היא אחד המקומות הראשונים בעולם שנמצא בסכנת היעלמות לאור התחזיות לעליית מפלס האוקיינוסים בעקבות ההתחממות הגלובלית. כן, תשמע, האיים המלדיבים זו מדינה שמורכבת מיותר מ-1,000 איים. עכשיו, משהו כמו 80% מהאיים האלה, הגובה שלהם הוא עד מטר. כלומר, אם אנחנו הולכים לפי התחזיות הגרועות ביותר שמדברות על עליית פני המים בעד 70 סנטימטרים, ככה אומרים לפחות בפאנל הבין-ממשלתי לשינוי האקלים של האום, זה אומר שרוב המדינה הזאת פשוט תיעלם בתוך כמה עשרות שנים, וזה החשש הגדול, לכן מנסים למצוא פתרונות. ואני רוצה להשמיע לך את אחד האדריכלים שעוסק בתכנון של הדבר הזה, מסביר למה הפתרון הזה הוא מתחיל במלדיבים, הוא כנראה לא יסתיים שם. הנה, בוא נשמע את זה. Well, as you know, the Maldives is threatened by sea level rise. It's 1,400 lagoons, and I think 80% of the Maldives is only 1 meter above sea level. Yeah, so they have to do something. There's no space in the capital city. Of course, with these kind of nations, sea nations are threatened now. But if you see at 100 of the largest cities worldwide, they all have the same problems. Urbanization, sea level rise, the need for affordable housing. So we think that this kind of recipes, these floating cities, will spread around the world. כן. קודם כל זה פתרון גם למחסור בקרקע או למקום צפופים בכלל, אבל ביתר סט... רק נגיד כמה הוא צפוף, חכה, אנחנו מדברים על עיר, מה לעיר הבירה של המלדיבים, יש שם צפיפות האוכלוסין שם 20,000 תושבים לקילומטר רבוע, זו אחת מקום בערך 30-30 ומשהו מבחינת צפיפות אוכלוסין, בבני ברק אגב יותר צפוף מאשר במלא במלדיבים. אוקיי, אז פרט לעניין הצפיפות ופתרון לצפיפות, גם עניין עליית מפלס האוקיינוסים, שזה בעיה גלובלית, לא רק של המלדיבים. כן, לפי מחקרים שונים שאנחנו שומעים עליהם בשנים האחרונות, אנחנו מדברים על משהו כמו 400 מיליון בני אדם ברחבי העולם, שחיים סמוך לאזורי חוף, והם בעצם נמצאים בסכנה. עכשיו, אנחנו מדברים על 400 מיליון בהווה, ככל שפני הים יעלו, גם כמות האוכלוסייה בעולם תגדל, ולכן מספר האנשים שהם בסכנה, סכנות שונות, כן? בואו נתחיל בזה שאתה פשוט תאבד את הבית שלך, כי המקום יוצף בגלל עליית פני הים, וזה עוד בלי להתייחס למונסונים וכדומה. אז הנה הדמיה, מה יקרה? וזו הדמיה שדיברנו עליה לפני כמה חודשים, באמת לפני הכנס הגדול בגלזגו, של מצב שבו כדור הארץ התחמם ביותר ממעלה וחצי, כלומר אותו גבול שמדברים עליו ברחבי העולם, שאחריו אירועי הקיצון ילכו ויחמירו, וכך יראו כל מיני ערים גדולות בעולם. זאת דובאי, ראינו קודם את ניו יורק, גם את הוואנה שבקובה. זה יקרה בתוך כמה מאות שנים, לא עכשיו, אבל במקרה של המלדיבים ספציפית, וגם של מקומות אחרים, למשל בפולינזיה הצרפתית, זה עניין ממש של תוך 100 שנה, המקומות האלה יכולים להיעלם לגמרי, ולכן הולכים על הסיפור הזה. תגיד, אין הגבלת משקל לדבר הצף הזה? כי בסופו של דבר, אם אתה רוצה לקיים חיים אורבניים, כן? סבירים שאנשים ירצו לחיות בהם. אתה צריך כבישים, מכוניות, תובלה, המון דברים ששוקלים המון. יש כושר נסיעה לטכנולוגיה הזאת שיודעת לקיים ממש עיר? אז בשלב הזה אנחנו מדברים על דברים שנראים כמו אב טיפוס של הדבר הזה. הנה, כאן אנחנו רואים איך זה נראה. הנה, אגב, זה ממש אב טיפוס, זה עיר שנקראת אושניקס, שהיא אמורה לקום בקוריאה הדרומית, עיר קטנה יותר מזו במלדיבים, וזה האב טיפוס של הערים הצפות. אנחנו לא מדברים על מקומות עם כבישים, זה לא ייראה כמו שאתה מכיר מתל אביב או מירושלים, זה ייראה אחרת, זה לא יוכל להכיל לפחות בשלב הזה את כל הדברים שאתה מכיר מעיר רגילה, ואתה רואה גם שזה סיפור מודולרי, כלומר כל הזמן אפשר ללכת ולהרחיב את זה יותר ויותר ולחבר לזה עוד פלטפורמות, אבל אני מניח, כן, אני לא עד הסוף מומחה בסיפור הזה ספציפית, אבל אני מניח שברגע שאתה מרחיב את זה יותר ויותר, יהיו גם השלכות בעייתיות על המגוון הביולוגי שחי מתחת למים, ולכן צריך לעשות כאן כל מיני סקרים כאלה ואחרים, כדי לראות כמה זה ישים, כשאנחנו מדברים על ערים גדולות באמת, ולא רק על 20,000 בני אדם. היית גר שם? כן, בשמחה, זה נראה לי תענוג, בעיקר כי זה נורא קרוב למים. זה נראה לך תענוג? כן, אתה קם בבוקר, קופץ, עושה צלילה. מהבחינה הזאת, כן. אגב, לא אמרתי לך כמה עולה דירה, אבל. כן. דירת סטודיו 150,000 דולר, דירה משפחתית, מו עברדי, אם אתה רוצה לחיות עם משפחתך במלדיבים, במבנה המודולרי, 250,000 דולר, יש לך דירה חדשה. קניתי, תרשום אותי. זה אבי, תודה. ניפגש בעיר הצפה במלדיבים. תודה, זה אבי. עכשיו לסיור היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Oh,
rules, and they're all changing the rules during the years. And so we want to have a point on the horizon about 20, 30 years. So that's the way we go. Süpandağ'ın eteğinde açan nilüferler sanki Süpandağ'ın gözyaşı gibiydiler. עכשיו אנחנו למרוקו. רבע מאוכלוסייתה של מרוקו הם בני העדה הברברית. יש להם תרבות משלהם, יש להם אפילו שפה ייחודית רק להם. ואולם, גם היום, עד היום, הם עדיין נאבקים על מקומם בחברה ובפוליטיקה המרוקנית. פסטיבל ריקוד ומוזיקה של העדה שהתקיים שם בשבוע שעבר, חידד שוב את השאיפה של הברברים לעצמאות תרבותית. כתבתו של קשב תחום הערבים, עידו קורן, הנה. התמונות המריבות האלו מגיעות מהעיר וואזזאט שבדרום הרי האטלס במרוקו. השירים והריקודים האלה הם חלק מאומנות החואש, ובמשך דורות הם עוברים בתוך העדה המזיגית, ברברית, שחיה בעיקר בערי האטלס ובריף שבצפון המדינה. פורסה, يعني التعريف بهذا المهرجان هذا بهذا المورود هذا الثقافي هو فرصه ايضا للنشيد الثقافي والفني لهذه المدينه هذه والاقليم الحفاظ على هذا المورود هذا ونقله يعني مثلا الاجيال القادمه. הפסטיבל הזה, שבשגרה מתקיים בכל שנה, חוזר עכשיו אחרי הפסקת קורונה של 3 שנים. استطعنا السنه الفريطه اننا ننظموا نسخه افتراضيه بعد تحسن الوضعيه الوبائيه قررنا اننا ننظموا حضوريا. יותר מ-1,000 האומנים שהשתתפו בפסטיבל התכוננו ימים ולילות לפני שהתקיים כדי לכבד את המעמד. נתנסר בדנו תגמין נוהו רזה לקומיה ايوا تسن بحالي العود مع السنح ديالو. אבל לצד השמחה, הפסטיבל הזה הוא גם חלק ממאבק מתמשך. לפי הערכות, כרבע מאוכלוסייה בממלכה הצפון-אפריקנית הם בנים לשבטי הברברים שדוברים ניב כלשהו של המזיגית. השפה אומנם קיבלה מעמד של שפה רשמית כבר לפני יותר מעשור, ועדיין הדוברים אותה סובלים מאפליה. ديال التفعيل ديال الطابع الرسمي الان على قدم وساق داخل هذه الحكومه هذه. الامازيغيه الى حدود الساعه لم يتم تفعيلها بشكل جيد من حيث تدريس الامازيغيه تجد صعوبه كبيره جدا. ומה שמתחיל בדחיקת השפה לשוליים, לעתים מתפתח לרדיפה פוליטית של ממש. אחד ממובילי המחאה של אזור הריף, שרובו ברברי, נידון לפני כמה שנים לתקופה ארוכה בכלא. ולאחרונה, אף נמנע כינוס של התנועה המזיגית. לא נעריף למדע السلطة يعني تمارس في حقنا وفي حق الحركة الأمازيغية هذا الشطط لأننا نحن نمثل حركة دينامية ثقافية سياسية داخل المجتمع لدينا أفكار. עד שיחושו לגמרי שווים בני שווים במרוקו, הברברים ימשיכו להיאבק, ובמקביל ינסו להנות מהצלילים ומהתרבות העשירה בפסטיבל, בתקווה שהקאמבק שלו יביא להם גם שורות אחרות. כשאנחנו חושבים על פריז, אנחנו חושבים בין היתר גם על עולם המסעדות והקולינריה של בירת צרפת, ובקיצור על השפים הצרפתיים, נכון? אז לאחרונה, יותר ויותר מהם בוחרים לעזוב את העיר הסואנת ולקבוע את ביתם הרחק משם, בכפרים המבודדים, כדי לחיות קרוב יותר לגידולים ולחומרי הגלם שמהם הם מפיקים את המנות העילאיות שכל העולם מגיע לאכול. וזה, כך חשבנו, עניין שכדאי לברר. שלום לשף ברק יחזקאלי, הבעלים של הסטודיו הקולינרי בורק, וגם היוצר והמנחה כידוע של התוכנית הנפלאה אנחנו על המפית. בימים אלה היא משודרת כאן בעונה הרביעית שלה בכל יום שני ב... 10 בערב. אהלן ברק. אהלן, ערב טוב. תשמע, כשפנינו אליך לא ידענו שבעצם גם אתה מגלם חלק מהטרנד הזה ועומד לעזוב את תל אביב? יפה, יש לך ציפורים קטנות שלוחשות לך, שדות גדולים. נכון. האמת היא אוטוטו, תוך חודש וחצי אני
שם את פעמי אל עבר הגליל. אני מתאר לעצמי שמסיבות לא רחוקות שמניעות את השפים, את גל השפים הצרפתיים לעזוב את הבירה. אז מה... אני לא בטוח שהם עוזבים את הבירה. אני מתאר לעצמי שחלקם משאירים את מסעדות הדגל שלהם בבירה, כמו אלן פסר למשל, שהוא אחד השפים הצרפתים הידועים בעולם, שכל שטחי הגידול של הירקות ושל הבקר שמגיעים אליו למסעדה, הכל נמצא כמובן מחוץ לפריז, וגם הבית שלו נמצא שם. לבשל, הוא ממשיך לבשל לסועדים שלו בפריז, הוא לא עושה את זה על בסיס, על בסיס יומי, אבל הוא בעצם נע ונד בין שני המקומות. אז מה המניע העיקרי? אני חושב שזה... האמת, תראה, אני יכול להגיד לך מה המניע שלי, מה המניע הקולינרי שלי. אני חושב שכשכל כך הרבה אנשים נעים באותה דרך, באיזושהי צורה הם חושבים אותו הדבר, כנראה שיש להם את אותם מניעים. בתור שף, מהר מאוד אתה... יש איזשהו תהליך התפתחותי, בהתחלה אתה עובד תחת שפים אחרים, אתה מבשל את האוכל שלהם, אחר כך אתה מבשל את האוכל שלהם בגרסאות שלך, לוקח זמן עד שאתה מפתח את השפה שלך. לשפה הקולינרית שלך. כששף מתחיל לפתח את השפה הקולינרית שלו, הוא מבין שהאוכל שלו צריך לספר סיפור. ואז הוא בדרך כלל הולך לאחד משני כיוונים. כיוון אחד זה הסיפור האישי שלו, חוויות החיך האישיות שלו, מאז שהוא זוכר שהוא נולד, וכל החוויות שהוא עבר בדרך לשם, מהמקומות שהוא ביקר והמטבחים שהוא טעם, והבשלנים שהוא אכל מהידיים שלהם. וכל שאר חוויות האוכל שלו. והדבר השני זה חומר הגלם. החומר שאיתו הוא עובד. וכשאתה מתחיל, כשאתה רוצה לספר את הסיפור שלך, אתה מספר גם את הסיפור של המקום שלך. ואז אתה מתחיל להתחבר לחומר הגלם. כשאתה מתחבר לחומר הגלם, אתה מתחיל להתחבר לאדמה. כי ממנה הוא מגיע. ואז קורה, אני לא יודע, יודע מה קרה לי, קורה איזשהו תהליך קסום כזה. אני היום מבשל אצלי בסטודיו פעמיים בשבוע את כל המחקר שאנחנו עושים בשאר ימות שבוע על חומרי גלם בארץ. אם יש משהו שאני לא מוותר עליו, זה על יום רביעי בבוקר שאנחנו עושים למגדל שלנו בקרמי יוסף, ואוספים ממנו את כל הירקות ליומיים שבהם אנחנו מבשלים. אז אני רוצה לשאול אותך, ברק, אז אני רוצה לשאול אותך, שאל. למה זה מצריך יציאה למגורים או שהייה באופן רצוף כל כך רחוק? אני יכול לסגור חוזה עם המגדל שמגדל את העגבניות, או את הכרובית, או את כל חומר הגלם שאותו אני באמת רוצה, והוא יביא לי את זה על מסעית לתל אביב, או לרובע ה-16 בפריז. למה לעבור לשם? כן, מה נותן ספק, העניין אין, שאני אין, עובר אין וגר ספק. שם? אין ספק שאתה לא מתחום המטבח. אין ספק שתפקידך הוא לשבת באולפן ולשאול אותי את השאלות האלה. אוקיי, לא נעלבתי, כן. אני מעולה בחביתות. לא, גם אין לך מה להיעלב. לא, אני מעולה בחביתות, יותר מזה אני לא מכיר. אבל מהותו של טבח, של בן אדם שמבשל, שמספר סיפור, היא להתחבר לחומר הגלם, ודרך זה אתה מתחבר לטבע. ואני לא יכול להסביר, שם אתה מקבל את ההשראה. נוצר שם הקסם. להגיע בבוקר, חשבת על משהו מסוים, ופתאום לראות ירק, רצית לבשל גזרים גמדיים, הם עוד לא מוכנים. גילית שהקולורבי בסיונתו, אתה היית שם, כתבת אותו מהאדמה, טעמת אותו, שם נוצרת ההשראה. החיבור הזה הוא משהו שאולי לאנשים שמתעסקים במטבח ומחוברים לחומר גלם ולאדמה, הוא משהו שבאיזשהו שלב אתה מרגיש, זה לא יכול להתקיים בלעדי זה. תגיד. זאת אומרת, אני מעדיף את רוב הזמן להיות שם, ובמעט זמן לתת לך את התוצאה פה. אחרת, פה אני מנותק מזה. תראה, לאחר האשמות הקשות שהטחת בי, שהן כמובן נכונות, אז אני אציק לך. אם זה נכון מה שאתה אומר, וההשראה מגיעה מהחיבור לחומר הגלם כשהוא בצורתו הגולמית מהאדמה, אז למה לא 90% מהשפים גרים בקאנטרי סייד, מחוברים בריח הבוקר לצמח שאותו הם הולכים לקטוף? איך זה שכולם גרים באורבני? למה אנשים גרים פה או גרים שם? יש לא מעט סיבות. כמו שאתה יודע, יש הרבה דברים משפיעים על מקום המגורים שלך. הילדים, החינוך, הבת זוג, העבודה. כאילו יש המון דבר, קשה נורא. אני עושה את המעבר הזה עכשיו, זה נורא לא פשוט. יש המון מעגלים שיצרת, חיים שלמים, שאתה עכשיו צריך לנתק אותם ולייצר אותם במקום אחר. אז המעבר הזה זה לא עניין של לחיצה על כפתור ואני נמצא במקום אחר.
אבל לדעתי שאם תשאל את משאלת ליבם הכמוסה של השפים האלה, נראה לי שכולם יגידו לך שהם היו שמחים להיות שם. יפה. מה לאחל לך, כמו שאומר אחד המגישים בטלוויזיה? שתקום בבוקר ותיפול עליך השראה כשתריח את... שרק ימשיך ככה, יקירי. זה ברור. שרק ימשיך. זה ברור. ברק יחזקאלי, כיף לשוחח איתך, המון תודה. גם איתכם, תודה. זהו, עד כאן העולם היום שלנו, לערב זה וגם לשבוע זה. אנחנו נשוב לכאן כרגיל ביום ראשון באותה השעה. עד אז שיהיה לכם סוף שבוע נעים, נפלא, קריר עד כמה שאפשר. להתראות.